אני לא מקבלת את ההצעה של ליבי, ולא כתושבת שדרות, אלא כאדם שמסתכל כאזרח מדינת ישראל. אני הלכתי עם איציק כמעט עד הסוף של מה שהוא אמר, זה לא דבר כמעט. זה לא דבר חדש שאיציק ואני הולכים די באותה דרך. תראו, כל אחד מאיתנו כשהוא מגיע לסדרות הולך שבי, ואני אומרת את זה באדם שהוא באמת חדש פה, הולך שבי, ליבו הולך שבי עם הרצון הזה לעזור. ואז אתה אומר, פרופסור רוזנפלד, אבל בשיתוף, אני תנוח דעתך, הכוחות הפועלים בסדרות ומנהלים אותה, הם מן הדרגה העליונה ביותר, מן הבחינה המקצועית, האנושית, וכן, אני אומרת לך אדם, אנחנו לא מדברים על ראש העיר, אנחנו מדברים על הכוחות האזרחיים שפועלים פה, והם נמצאים, והם עושים את כל זה. הבעיה היא לא זאת בכלל. והם גם לא צריכים לא אותי ולא אותך ולא את לילי, עם כל הרצון הטוב שלנו ועם כל יכול להיות של כל אחד מאיתנו יש איזשהו ידע. הדרך נמצאת בדברים שאיציק התחיל אותם. הדרך נמצאת בעובדה שקודם כל בביטול העסקה האפלה הזו שמאפשרת לכל כך הרבה גופים פרטיים לתפוס את מקום המדינה. כמה שהגופים הפרטיים יהיו נפלאים ונהדרים ונחמדים, כולל החברים הטובים שלי מגוונים ושתיל, כולם אנשים נהדרים, אבל העסקה שמאפשרת לגופים הפרטיים האלה לפתור את המדינה מתפקידה היא עסקה מסוכנת לדמוקרטיה. ותראי, לילי, את אמרת לכולנו נמאס מפוליטיקאים. לא. הפוליטיקה זה הדבר, לא בחירות או כן בחירות, הפוליטיקה היא הדרך היחידה שבה אפשר לפתור את הבעיה הזאת. אין דרך אחרת בדמוקרטיה. אין, זה לא להשתמש בציניות, לגדל. כאשר שתיל משקיעה כל כך הרבה אנרגיות ועוד עמותה ועוד עמותה, אני רוצה ששתיל תשקיע את כל האנרגיות האלה בגידול ההנהגה הבאה. אתה אמרת, יש פה נשים, ועוד איך יש פה נשים, יש פה אנשים צעירים, אנשים בעלי השכלה גבוהה, בעלי יכולת ובעלי מוטיבציה מאוד גבוהה לפעילות ציבורית, קצת אחרת ממה שאנחנו מכירים במרכז, והם עושים עבודה נפלאה. האנשים האלה, ברגע שיהיה חיבור פוליטי נכון ותהיה תמיכה פוליטית נכונה, יוכלו לחולל את השינוי שאיציק מדבר עליו. אין בינתיים, בינתיים הדברים קורים.